מייצג את היא מייצג אי הביטחון ואי היציבות, וקבוצה אחת שמשחקת עם אותו הרכב כל הזמן, בני יהודה. בין ההזדמנות עכשיו לבלטקסה, בלטקסה לבינה רחוקה והכדור בעמוד, איזו בעיטה נהדרת. זהו בלטקסה כעת, כדור טוב שלו ואיזה שער, 1-0, וזהו מי אם לא. מספר 33, ירדן שועה. הנה עוד אחת, הנה עוד הזדמנות ויציאה טובה, וזה לא נכנס. הצלה מהקו. הייתה פה עבירה ללא ספק בכלל, השופט שורק בסופו של דבר. כרטיס אדום. אני רואה נכון, כרטיס אדום. אייבינדר.